למה זה לא חותך? מה קרה? הדבר הזה. אוקיי, זה כבר אתה אומר כולל התחלת לפתור את זה. סבבה, אז בוא נבין מה קורה פה. בואו נראה עומס שימושי קבוע נוסף, סוג בטון, חלופה א', בסדר. אוקיי. אז אתה בעצם עושה פה את חלופה א'. יש לך כזה נקי או שזה רק עם הפתרון? יש לי רק את הפתרון. בסדר, נסתדר. עקרונית, נראה שעשית נכון. אם אתה מדבר פה, אם זה החלופה של המקשית, זה מעולה, מתחת את הקורות היורדות בכיוון הארוך. נגיד יש לי עוד כזה, יש לי עוד שרטוט ציור כזה של תקרה, פשוט עם חצים הפוכים, כי זה אחד מקשית, אחד צלעות. הבנתי. סבבה, אז תביא גם את הצלעות, עדיף שיהיה לנו, אתה יודע, נראה אם עשית הכל נכון, כמו שצריך, נעבור על זה. פה בצלעות נגיד הייתי מותח פה, נכון, ואז זה כזה ממשיך, משהו כזה בערך. כאילו פה זה עד לקיר ואז מהקיר. הדבר יהיה לנו ככה, זה בצלעות נגיד. אתה שולח לי או שנעשה נגיד פשוט אחרי זה כזה? אתה מעדיף, לא קריטי. שלחתי לך. אוקיי, בוא נראה את זה רגע. רגע, מה של הצלעות ומה של הזה? הנה, זה צלעות, סבבה. לא, לא, אני אנקה את זה, אל תדאג. הצלעות נשים כזה שישמר לנו אחר כך, אם נגיע לזה. סבבה, בדיוק, עשית את זה סבבה. נגיד בשאלה הזאת קיבלתי רק 40 נקודות מתוך ה-60. בוא נראה, אנחנו נבדוק את העניין. רגע, בצלעות, התקרה תימתח לכיוון הארוך והקורות לכיוון הקצר. נכון, כן, עשית בסדר. זה עשית בסדר גמור. זה צלעות מה שאנחנו רואים פה הראשון? זה מקשית. אתה רואה את הקורות מתחת בכיוון הארוך, כי אם זה 510 וזה ככה, מתחת את זה בארוך, הקורה יורדת. כמו שצריך. אוקיי. זה אני ארשום לגדול. רגע, מה רשום לך? חלופה א', קורות בולטות, ובעצם... אני רשם, את הבולטות והסמויות, אני רשמתי את זה במבחן. אז בוא נעשה כזה דבר. עשיתי לי כאילו שאני אדע. אז זה יהיה, תקרא... נקשית, סוגריים זה קורות בולטות. נראה לי הוא יהפוך לי את הסוגריים, אבל נסדר את זה מקסימום. הנה, את זה הוא תמיד עושה לי הפוך. אז זה ככה, נעשה אולי. ניתן לו כזה. המקשית קורות בולטות, סבבה, בואו נתחיל לעשות סכמות. אז זה בעצם הסכמה הראשונה. נעשה לה משהו כזה. הנה כל הסמכים שלנו. זה הסכמה הראשונה, ונעשה לה מפתחים כמובן. אז נגיד 510-300,
פשוט אמרנו, יש לנו פה 510 סנטים. ו-300. עוד 270, 300 ו-510. אז זה כזה סימטרי. 270. כלומר זה סכמה 1 בעצם. סכמה 1. יפה. עכשיו, בסדר. בוא נעשה את 2. 2 תכל'ס זה שווה לזה, הם הופכיות כזה. כאילו פה בעצם נרשום זה 1. וואי, מה זה, נסתם לי האוזניים? וואי, במכה כזה. סבבה, שני אלה. כל זה בעצם אמרנו זה 1. ואז זה יהיה לנו 2. פה בעצם יש לנו, זה הדבר, ניקח רגע את הסמכים, בשאלה שפה שואלים, התקרה תישען על גבי קורות תחתונות בתחום קורות תחתונות וקורות נכון, זה למה? תקרה מקשית, חלופה א', יש לנו קורות תחתונות, בולטות, ובשני זה סמויות, נכון? אז עכשיו אנחנו עושים את המקשית עם הקורות תחתונות, בעצם הבולטות. אז זה סכמה 2. פשוט אני קודם כל מסדר את כל הסכמות, נכון? תמיד מבקשים מאיתנו באלף, אתה תראה, להציע סכמה סטטית לתקרה, תכלול מיקום, זה בדיוק. אז את הקורות כבר עשית, אז אני עושה רק את הקטע הזה. את ההצעה של בדיוק איך הסכמה הסטטית של התקרות, של התקרה נראית. אז בעצם זה ככה, וזה בעצם ככה. ממש ככה. אז אני אקצר רק עד לפה. בואו נראה מה זה סכמה 3. תכלס הכל כזה, רגע, במקום שאני אעשה ככה, עכשיו נכפיל אותו. תכלס במקום שנעבוד קשה, זה ממש הסכמה הזאת, רק נוציא לה את הצדדים, זה סכמה 3. ואומר את זה אני מקצר. גם את זה. זה סכמה 3. אני צריך להבין את הסכמה, לעבור עליה כמה פעמים, כדי להבין איזה סוג תקרה אני עושה, כי היה בוחן אמצע, במקום תקרה מקשית, עשיתי צלעות, כמו מפגר. הבנתי אותך. אני תמיד צריך להבין, כאילו... אז כן, שאומרים לך קורות בולטות, קודם כל עשית נכון, עשית עם בולטות, זה מקשית, רשמתי לך פה. עשיתי נכון, הוא עשה לי את זה אפילו וי, אתה רואה? לא, לא, ברור, זה נכון, זה מה שאני אומר. יכול להיות אבל להתבלבלת סתם באיזה משהו טכני, כמו שאתה אומר. התפלתי בדברים אחרים שם. אז בוא נרשום נגיד פה את כל למה ה-K שווה, המקדם של זה, בקצה זה בעצם 0.8. את זה נגיד לא ידעתי, מה מכפלים כל אחד. 0.8, 0.8. זה תמיד עובד ככה, בצורה הכי פשוטה, אני יודע שיש לך כל מיני דפי עזר, כאילו כמו הדף עזר הבא, נגיד, אני אראה לך אותו. בוא נעשה לו שמירה, שלא יהיה לי פה עכשיו בלגנים. תרגילים תקרות. שנייה, אני אראה לך את הדפי עזר. אז יש כזה. עכשיו אתה רואה, לא משנה גם אם אין לך את הסכמה, נגיד במקרה מסוים, שנייה זה... כמו כל הסכמה גדולה.
משום מה זה כאילו פתח לי פעמיים את התוכנה. שנייה, אני, זה משהו טכני שאני מטפל בו רגע. נעשה אולי פשוט ככה, open, וניכנס לתיקייה הזאת. אז בעצם, אתה רואה, אין לך בדיוק את המקרה הזה, אבל זה לא משנה, אתה תראה תמיד שאם זה מפתח קצה, שיש לו המשכיות, תמיד זה 0.8. לא משנה כמה מפתחים יש לי אחרי זה. תמיד מפתח פנימי, בדיוק, תמיד מפתח פנימי זה 0.6, מפתח בודד, גם אם יש לך, בוא נגיד מפתח בודד באופן עקרוני, זה 1. כן, זה אני יודע, זה סנוף כזה, זה גם... זהו, וזה 2.2, עכשיו פה נגיד אין לנו גם זיזים, אז זה מה שיש לך, שני אלה זה 0.8, וכל אלה 0.6. וה-270 גם 0.6? כל אלה 0.6, בדיוק, כל הפנימיים. בעצם מה זה הריתום? שים לב, אם יש לי סמך סמך זה מפתח בודד. כשיש לי המשכיות רק מצד אחד זה כאילו ריתום, זה 0.8. הנה המשכיות מצד אחד פה, אם אני מדבר על השדה הזה. והמשכיות מצד אחד פה, אם אני מדבר על השדה הזה. כשיש לי המשכיות משני הצדדים זה הריתום ריתום. זה כמו שלושת אלה. הבנתי. יפה, מדהים. אז עכשיו יש לנו, שנייה, אני אעזר במשטח. רק רגע. אוקיי. אז אני אומר, אל 0 שווה יהיה לנו. אל 0 שווה. אז פה אם אנחנו עושים 0.8 כפול 510, אז זה ככה, עכשיו רגע, סבבה, אז פה זה ככה, זה המכפלה שלהם, פה זה יהיה לנו 300 כפול 0.6, פה זה יהיה לנו 0.5, כל זה סימטרי, כן, זה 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 וזה זה זה. סבבה, בואו קצת נקטין את הדבר הזה שייכנס ככה יפה. טוב, לא משנה, סתם היא יותר מדי קוסמטיקה, הבנו את העיקרון. אז הכי קריטי מפה, אז זה ה-L0 Max, נכון? ה-L0 Max, 408. ה-L0 Max שלנו כרגע, תכלס מכל הסכמות לדעתי זה מה שיוצא לנו. אז בואו נראה מה עוד יש לנו. עושים קודם של המתיחה, ואז של הקורות, נכון? סכמות. קודם כל, תיפה. בתקרה מקשית, דיברנו על זה בעבר, אני ארשום לך את זה גם. בתקרה מקשית, בודקים קודם את התקרה בלבד. עכשיו אני ארשום לך. לאחר שנסיים איתה, לאחר שנסיים לבדוק את התקרה, נעבור לבדוק את הקורות. לבדוק את התקרה בלבד בעצם, אתה אומר כאילו לבדוק את המתיחה. קודם כל, כאילו אין, אני אסביר שנייה. יש הבדל מהותי בין צלעות לתקרה מקשית. שבצלעות אם אתה עושה אותה עם קורות סמויות, אז מה שיהיה לך בעצם, העובי של התקרה ושל הקורות זה אותו עובי. יש ביניהם קשר, אז אתה חייב לבדוק גם וגם ולעשות השוואה, הגבוה מביניהם זה מה שיקבע. בתקרה מקשית, אין קשר ביניהם, כי אתה יכול להבליט קורות, אז אתה קודם כל
בודק את התקרה, יוצא לך עובי מסוים, ואז בודק את הקורות. אין קשר כזה, זה לא... אין איזה משהו ישיר ביניהם. עכשיו, פה שניהם, בגלל ששניהם, זה רק שני... נכון, שלוש סמכים, אז זה נראה ככה, 0808. את ה-0 הזה כבר יש לנו. עכשיו זה 0.8 כפול 300. יצא לנו ככה. סבבה. אלה גם יהיו 240. ופה ראינו כמה זה יוצא. הנה הוא פה. סבבה, גם נרשום את אלה. נשאר לנו עוד סכמה אחת לדעתי. זאתי, 270 ו-300, אין לנו אותה כרגע, אז בואו ניקח אותה. אמרנו, זה הבסיס להכל. אני נוח לי, כאילו שצד ימין שלי זה הלמטה, אז אני אעשה 270-300, כאילו את שני אלה אני אקח. עכשיו זה לא יהיה אותו L0, סתם שיהיה לי בסיס. מה אתה אומר? כן. הוא אמר לנו, גם אם אתם יודעים מה הסכמה הכי, כבר עם ה-L0 הכי, נגיד אם יש עכשיו רק של 1 ו-500, אתה יודע שזה 500 ה-L0, כן. בכל זאת הוא רוצה שנצייר לו את כולם, ונחשב את כולם. כן, סבבה, אני מבין את זה. גם אם אני רואה שיש לי סכמה עכשיו אחת, אתה יודע, עם שתי סמכים, ואני יודע שנגיד המפתח הוא 500 וה-L0 הוא 500, כן. אני בכל זאת צריך לצייר את כולם ולחשב את כולם. כן, כי בסופו של דבר, חלק מהעניין רוצים לראות שאתה מבין את כל העניין הזה של הסכמות ו... עוד פעם, זה מעבר ל... זה מעבר למה קובע, אתה מבין? זה חלק מהעניין. אני מבין את זה מאוד, זה חלק מהקורס. רוצים לראות שאתה מבין מה הסכמות, מה אל אפס בכל מפתח. כן. זה נראה לי חישבנו כבר, 200, לא משנה, 300 כפול 0.8, הנה יש לנו. זה בעצם. לא חושב שיש לנו כזה. 2016. סבבה, זה הסכמה 4 נגיד. סבבה. טוב. שנייה. טוב, אז את הסכמות עשינו. לקבוע את סוג התקרה, זה תמיד הולך ביחד כזה, כן? לקבוע את סוג התקרה, קבענו. עכשיו לחשב את עובי התקרה. אז אנחנו עושים בעצם עכשיו את 3. מה שהיה עד עכשיו זה היה כזה 1 פלוס 2. קבענו הסוג מקשית, כי יש לנו להוריד קורות. עקרונית זה ה-2 הזה, זה כאילו ההסבר. הוא אומר, הורדנו קורות, מותר לנו להוריד קורות, לכן נבחר מקשית. עשינו סכמות, ויאללה בוא נחשב את עובי התקרה. אז עובי התקרה, יש לנו את הנוסחה הראשונה, גובה שנניח, היט שנחה, שווה ל-L0 max, חלקי 25 אתם עושים, נכון? ככה גם אותי לימדו. היה לנו 408, סבבה. אני רואה שהוריד לי 3 נקודות שלא רשמתי סכמה, תראה איזה בן אדם. אז יצא לנו ככה, זה בסנטימטרים. נגיד, נעשה 17 סנטים. אז זה רק אני אסמן לנו, זאת הנוסחה. אתה יכול להראות לי את מה, את הסכמות עוד פעם, רגע? בטח, שנייה. אז שכפה לי. כאילו לעבור על אלה, כל אלה. שמונה. זה אחד, זה כל אלה, וזה. 2, אתה רואה 2 בעצם זה סכמה אחת, זה כאילו אותה סכמה במראה. זה.
3 זה 4 סמכים, זה אלה. ו4. אוקיי. בסדר, אז קודם כל אמרנו זה ה-H הנחה, אז עכשיו נעשה חישוב משקל עצמי. חישוב משקל אז אני אוהב לקרוא לזה ככה, לדבר הזה, והוא שווה לגובה התקרה במטר כפול 2500. זה לנו 0.17. בדיוק. אני רק אגיד לי שאלה, כשעשינו תרגיל קודם, עשית SW מאיזה טבלה מסוימת? לא, זה בצלעות רק, ועזוב, עזוב, המרצה שלך לא עושה את זה, אחרי זה עשיתי איתך, אני זוכר בוודאות שאחרי זה עשינו, ממש חישבנו בעצמנו. תחשב בעצם עם התיא השקיל, אני בעצמי לא זוכר את הנוסחה הזאת, כשנגיע לזה תזכיר לי איך זה הולך, נעשה את זה. אני הסתכלתי, עשיתי רגיל, וזה יצא לי אותו דבר כמו הטבלה, עשיתי את זה. ברור, כן, כן, זה, נו, זה מבוסס על זה, אבל אם תעשה... אתה יודע, המרצה שלך עם ה... איך שהוא אוהב לבדוק ואיך שהוא לימד אתכם, אתם תעשה דרך אחרת. פעם זה, כי זה כל מרצה וה... אתה יודע, והסריטות שלו, אז אם הוא קשוח, אל תלך נגד הראש שלו, זה רק ילך נגדך הדבר הזה. סבבה, זה החישוב משקל עצמי. מעולה. יש עומס קבוע נוסף. עכשיו יהיה לנו, בדיוק, עכשיו יהיה לנו... חישוב עומס בשירות. עומס בשירות. אז יהיה לנו F10 זה עומס בשירות. הוא שווה לזה. ועוד זה ועוד זה. כמובן ששני אלה נתונים לנו הדלטה G וה-Q. נכון. תן לו סימון צבע של נוסחה. מה היה לנו? בוא נראה. 150. 300. 150. בדיוק. אז הדלטה G הוא 300, זה אומר בוא נסדר את זה. בעצם. ועוד 300 ועוד זה. עכשיו עושים אלף H מחושב תקרה, לא? כאילו, ככה אנחנו קוראים לזה. כן. לא, אבל לפני זה, איך תחשב? קודם כל, אנחנו יודעים... שאנו סתם, תמיד תגדיר לו את זה, אחרת הוא יוריד לך על זה. עליו 4 זה להגיד, במקשית זה תמיד ככה, שווה ל-1, K1-3 שווה ל-1, זה בעצם כי זה חתך מלבני, ותמיד תעשה לזה עתק הדבק, וזה בית 30 גירי. גם שווה ל-1, וככה פשוט להעתיק, שום דבר מיוחד. עכשיו יש לנו את העומס, אז נראה מה זה K1-2, מהעומס הוא נובע. אם זה אתה הולך לטבלה, מוצא את K1-2. 875, העומס שלו זה 25.98. שנייה רק, אז K1-2 שווה, כמה אמרת? 25.98. אני ארשום מטבלאות. סבבה. זה אמור להיראות ככה. בסדר. זהו, עכשיו באמת מה שאמרת, ה-H מחושב. נו, זה מעצבן זה.
כל זה נוסחה. בעיקרון 408 לחלק ל-25.98. נכון. כמה זה יוצא לנו? זה יוצא לנו תקין. 15.70. 15.70, קטן מ... אתה מעגל אותו ל-16, וזה קטן מ-17. עד משמעית, יפה מאוד. כי על זה גם היו מורידים לך, אם היית נשאר עם ה-17. זה קטן מ-17, כי זה היה זה, לכן נקבע, זה גם קטן מ-16, אז H, בוא נקרא לו סופי נגיד, זה מה שאני ממסגר, 16 סנטי. זה בעצם קבענו את גובה הקורה? גובה התקרה. כל התקרה המקשית הזאת, כל השטח הגדול הזה של התקרה, תהיה בעובי 16. זה אומר, אם אני סתם עושה איזה חתך כזה להבין מה קורה פה, אני אראה קורה שקרה... 16 או שרצים את זה בקפיצות של 10? אז הנה, שנייה אני מסביר. אז אם אני עושה את החתך הזה להבין פחות או יותר מה קורה פה, הקורה הזאת אני עוד לא יודע מה הגובה שלה, וזה מצאנו שהתקרה היא תהיה 16 סנטים. ומה שאלת, עניתי לך או שלא? הבנתי, אבל בפועל לא עושים 16, עושים 20. מאוד תלוי, יש גם תלוי, תלוי מאוד מקרים. בתקן נראה לי הוא מתיר אפילו 12, יש גם מקרים יוצאי דופן של 10. אני עקרונית, איפה שאני הייתי עובד, באמת עשינו לפחות 20. זה הרבה פעמים משיקולי ביצוע, כל מיני, יש איזה... אין לך כבר, הוא יש לך, אתה יודע. תלוי מאוד בקבלן, תלוי מאוד בזה, אבל עקרונית, בתכלס, תבדוק אצלך, לדעתי במסגרת הקורס, ה-H מינימום הוא 15, תבדוק את זה. מהו ה-H מינימום, איך הוא לימד אתכם. אני חושב, זה תיקח בערבון מוגבל. בתקרה מקשית או במינימום 10 סנטימטר, בעובי של 25 סנטימטר. לא, רגע, לא הבנתי. וצלעות 25. נכון? מינימלי 10 ומקסימלי 25. אוקיי, כי מעל, יפה, אמרת משהו יפה, כי אם יש לך H בחישוב יצא לך לצורך הדוגמה 26, אתה כבר אומר, לכן אבדוק צלעות. אתה תעשה קורות יורדות, אבל אתה תשע. ולא יכול לצאת לי, לא יכול לצאת לי גם 9, כי זה לא הגיוני. עקרונית, הסיכוי שזה יצא הוא אפסי, אבל אם קורה לך משהו כזה גדול מ-25, אז תגיד, לכן עקבע, אתה תצטרך תקרא צלעות עם קורות יורדות. זה גם קיים. סכמה, עוד פעם, רוב הסיכויים שלא יהיה לך את זה, אבל זה קיים. בסדר? זה באמת אם אתה עובר את ה-25. בואו גם נרשום לנו, כמו שאמרת, כדי להזכיר לנו שזה גדול. תראה את זה גם. בסדר? תראה, אם זה ה-H מינימום גדול מ-10, זה מראה שבדקת את זה, שאתה מודע לדבר הזה. בסדר? מעולה. עכשיו נבדוק קורות. עכשיו, זה ההמשך של הזה, קורות. בוא נתחיל קורה כזה מלמעלה. יש לנו קודם כל את הקורה הזאת. נתחיל קורה במקום לשבור יותר מדי את הראש. אז זה נגיד נקרא לקוף אחד. הנה קראת לקוף אחד, מעולה. סתם אני עושה כזה בסגנון שלנו. יכול לבלוט לנו לעין. קוף אחד. באמת מקבל את 0.4, עוד רגע נראה את זה. נפתח 620. ל-0 שווה 1 כפול 620. זה אמרנו קוף אחד, יפה. שווה העומס על הקורה, האפסר על הקורה בעצם, זה 875 מצאנו. האפסר קורה שווה, בוא נחשב את זה. שנייה. זה יהיה לנו 875 כפול חצי, 0.4. עשית נכון מאוד, כי זה המקדם זרימה פה, כי זה קורה קיצונית. כפול 5.1.
אני ארשום את זה. עכשיו אז בואו נעשה שלבים של פתרון קורה, כמו שעשיתי לך מסודר לתקרה, בואו נעשה גם כן, לקורה. כן, כן, שלב. בעצם שלב ראשון, כמו שאתה רואה, זה כאילו שלב הכנה, אני אוהב לקרוא לזה כאילו אפס, בוקר טוב, ככה, הדבר הזה שעשיתי. עכשיו, שלב ראשון, אחד, נחשב את האפסר קורה, שזה K1 כפול L1 כפול אפסר תקרה, שזה מה שראינו לפני רגע, יהיה לנו ועוד משקל קיר היקפי. זה בקורה, אני ארשום לך את זה. קיר היקפי זה, כן. זה בקורה קיצונית, קורה שהיא בקצה המבנה. כן, אבל לא חישבתי פה... מה? קיר היקפי. אולי לא נתון לנו בתרגיל קיר היקפי, ואז זה חוסך לנו הרבה. באופן כללי, אם יש, אתה חייב. אחרת זה טעות. זה כמו מלבן, גובה כפול רוחב, לא כאילו. אז זה אני מסמן בסגול את השלבים, אני אסמן בכחול את הנוסחאות. בוא נראה אם יש לנו קיר היקפי בתרגיל הזה, אולי אין. עקרונית לא נתון פה קיר היקפי, אז לא צריך לחשב. סבבה. אז אני ארשום, אני ארשום את זה גם כהערה, עוד פעם, זה באופן כללי. ו... בתרגיל זה לא נתון קיר היקפי. ממליץ לך גם, מה שאני עושה ככה תפתור, תראה את זה ממש ככה, כמובן פעם אחת תראה את הנוסחה כל פעם, אל תראה אלף פעם, אחרת תרוץ, אחרי זה כבר תרוץ על המספרים. תרגיל תמיד, תראה גם הסברים בפתרונות שלך, זה מאוד חשוב, זה מראה על הבנה, כשבודקים, רואים הסברים, רואים הבנה, רואים זה, הרבה פחות יחמירו איתך בבדיקה. פעם, זה באופן כללי, ככה אני לפחות בודק. תרגיל זה לא נתון קיר היקפי, לכן נזניח אותו. נזניח משקל זה. זה אומר שיהיה לנו, במקרה שלנו, הנה אני אעשה את זה בצבע של פתרון, נעשה בצבע של פתרון זה הצבע הזה, אז יהיה פשוט זה. עכשיו ה-K1 שלנו זה 0.4, ה-L 620, אז אנחנו עושים את ה-L במטר, זה 6.2, וזה 875. יפה, זה מה שיצא לנו. עשיתי אבל משהו אחר. אז אולי עשית טעות, מה עשית? או שלא יודע, מה עשית? בוא נבין. זה הקורה, הנה הקורה. היא בקצה. קבלת... אה, לא, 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 יש לי טעות. כפול זה, זה ה-L שכופלים בו. L תקרה, כן? אז אני ארשום לך בנוסחה גם שזה L תקרה. שזה לא יבלבל. צודק, זה הטעות שלי. עשית את ה-L0 ולא את ה-L תקרה. נכון, אז אני ארשום גם. זה מפתח תקרה. אז נרשום פה 5.1. אז בוא נראה מה יצא לנו. סבבה. יחידות בקורות זה תמיד קילוגרם למטר, אז אני מעתיק את זה, נמחוק את הבריבוע. זה יחידות בקורות, זה העומס. יפה, יש לנו עומס. מהעומס אנחנו בעצם נמצא אפסר טבלה. כאילו, עושים את זה...
למציאת K12, 10, נכון? 10 למציאת K12. 2, בעצם אנחנו רוצים F10 תו לה, שהוא שווה לנו ל-F10 קורה. חלקי B במטר, נכון? ובעצם כמו שאמרנו, אם לא נתון לנו איזה משהו מיוחד, מבחינתי ה-B במטר הזה, הרוחב הוא 20 סנטים, שבמטרים זה 0.2. אז בואו נעתיק רק... ושנייה, רק את זה, אני רוצה לרשום את זה בסכמה, שיהיה הכי מסודר שיכול להיות. יצא לי ה-F10 טבלה, יצא לי 8,925, ואתה מחפש את זה. סבבה. ככה יצא לך 8,925? יחידות של זה, זה כמו בתקרה. תקרה כאילו זה קילוגרם למטר רבוע. היחידות ש... כ-10 טבלה זה מבוסס על בדיקה. כאילו הטבלה הזאת מבוססת על פי תקרה. ואז מפה כמה יצא לך כ-1-2? בטבלה. 11.95. סבבה, ואני ארשום לך גם הערה חשובה, בסדר? שהיא תעזור לך לבדוק את עצמך. 11.95? כן? Yes. הערה חשובה, ככה, אני ארשום לך את זה פה בצד. שים לב. הערך של K1-2 צריך להיות בסביבות 10. עכשיו זה יכול מאוד לסטות, זה יכול להגיע לכיוון 7, זה יכול להגיע גם לכיוון מאוד קיצוני 15, כאילו זה המאוד קיצוני. מה זה בסביבות 10? לא הבנתי. אם זה מבלבל אותך אז אני אוותר על זה, אבל מה שאני אומר, יש כלל אצבע שלא לימדו אתכם, שקורות, אתה... חישוב ראשוני אתה מחלק את הגובה שלהן ב-10, כאילו את ה-L0 ב-10. עכשיו לא לימדו אתכם את זה, אתם מדלגים על השלב הזה. עכשיו, אז מה שאני אומר, זה נובע מה-K1-2, שבעצם בקורות הוא בדרך כלל באזור ה-10, הוא יצא לך, יכול להיות 7, יכול להיות 15, כאילו הכוונה, אני אסביר שנייה משהו, בסדר? זה משהו חשוב מאוד להבנה. נגיד תקרה מקשית, חישבנו בהתחלה ב-25, נכון? חלקי 25. למה? מאיפה ההנחה הזאת נובעת? כי בדרך כלל במקשית ה-K1-2 יוצא בערך 25, הוא יצא אולי 23, אולי הוא יצא 27 באזורים הקיצוניים לפה או לפה. אותו דבר בקורה, על אותו עיקרון, ה-K1-2 בקורה יורדת, הוא בערך יוצא באזור ה-K1-2 בערך 10, יצא אולי 7, אתה מבין מה אני אומר? בסביבות. בטווח שלו. אז זה חשוב מאוד להבין, כאילו אם יוצא לך K1-2 שווה ל-20, זה אומר כנראה שיש לך איזושהי טעות, ברוב הסיכויים. הבנתי. זה הכוונה. אתה מבין? אז זה משהו שאתה יכול לבדוק את עצמך, אמור לצאת לך, אני יודע מה, בערך 10. נעשה את זה ככה. הערך רציתי פה, יצא לי ערב משום מה. סבבה. בסדר גמור. אז אם זה K1-2, זהו, אנחנו יודעים על אותו עיקרון, אני שנייה ארשום. זה הנוסחה. עכשיו יש לנו על אותו עיקרון את זה. פה במקרה זה פשוט שלב 3. והשלב האחרון, אותו עיקרון.
אז פה מה היה לנו? הנה כ-1, 2 שלנו, והמפתח שלנו הוא 620. רואים כבר זה שיהיה לנו אחידות, 11.95. זה יוצא 51.88. יפה, זה יוצא. אני רואה שהגלתי את זה ל-60 והוא עשה לי V. כן, דווקא הייתי מעגל ל-55, הוא עושה לכם בכפולות של 10, הוא אומר לכם? נראה לי שהיום מפריע, הוא אמר לנו 5 או 10, מה שאתם תחליט. אה, סבבה. אז נגיד במקרה, אני לא יודע, אני רגיל בכפולות של 5, עוד פעם, סבבה, פה הוא היה סבבה איתך, אתה אומר. אתה מבין, כל מרצה והסריטות שלו, נגיד על הדברים האלה, יכול להיות שאני כן הייתי מוריד, והוא לא מוריד על זה. כאילו, על זה שיכולת 55. בסדר. טוב. אז סיימנו את קוף אחד, ואז כל הקורות על אותו עיקרון. אז יש לנו נגיד, אם כבר התחלתי עם קורה קיצונית, סתם דוגמה, יפה. אני רואה פה שאת קורה 3 הוא עשה לי איקס. עכשיו אני מסדר לך את ה... אני עושה לך קצת סדר, שים לב, לזה קראת קורה 6. היא גם קוף אחד. יש לך פה סימטריה, אין לך למה לחשב את זה פעמיים. קוף אחד, אמרנו 20 על 55. נגיד אתה עשית על 60, בסדר, אבל תבין שזה, זה אותו קורה כאילו. נגיד אני אעשה, זה מתחת, זה מעל, סתם לאחידות, אותו דבר. אמר לי חסרה קורה, אני לא יודע איפה חסרה לי קורה, עשיתי 6 קורות. גם, תראה על התוכנית את הדבר הזה, כן? את המידות. לא יודע, בוא נראה, יכול להיות החסרת קורה, בוא נבדוק. אז זה קוף 1, קוף 2 נגיד, אז זה זאתי. קוף 2. אז אתה יודע מה, בוא רגע נעשה סדר של מה זה כל הקורות שיש לנו. קוף 3, זה וזה, זה אותו קורה. זה אותה סכמה, גם בחינת העומסים שהיא מקבלת, גם הסכמה אותו דבר. אין פה הבדל. קוף 4 גם. אני בקורה 3 עשיתי את זה 3 סמכים וזה 2 עם ריתום. הוא הוריד לי על זה נקודות. זה סמך ריתום אם אתה מדבר על זה. שני אלה, סמך ריתום. פה זה ריתום. לא, אני קורה 3, אחד ימינה. רשמתי שם. כן, למעלה, כן זה. שנייה בוא נראה, הנה אני מדבר על הכל. זאתי כבר 4, היא מאוד דומה לזאתי, אבל יש לה פה המשכיות, אז זה לא בדיוק אותה קורה. גם אני אראה לך, אתה תראה איך אנחנו נפתור את זה, יש הרבה חישובים שנחסוך את הכפילויות של החישובים. זה 4, ויש לנו 5-6, בוא נראה, כן, 5-6 זה עומסים שונים. אז סך הכל מבחינת טיפוסים יש לך 6 קורות. יש לך 2 שחוזרות על עצמן. זהו, אז הוא לא, הוא רוצה שנעשה הכל, אתה מבין את הקטע? לא, אין מצב שזה... תרשום הסבר, עזוב, לא, זה מטומטם, זה לעשות את אותה דרך פעמיים, אין מצב, תרשום לו. רשם לי, חסרה קורה מינוס 3 נקודות, רשם, אני לא יודע, אני צריך לראות על מה מדובר, כי אין מצב שאתה צריך לעשות את זה ואת זה כשתי קורות נפרדות. זה לא נכון, זה טמטום, זה גובל בטמטום לעשות דבר כזה. פשוט לא הגיוני. כאילו, מה, כמו טוקי, סתם לרשום את זה, זה אותה קורה, זה אותו חישוב, אחד על אחד מההתחלה ועד הסוף. מה הקטע? זה כאילו, זה ללמד אנשים להיות מטומטמים אם דורשים מהם דבר כזה. תבדוק, כן? אני לא יודע, קשה לי להאמין שהוא באמת דרש מכם משהו כזה. אם זה אותה קורה, אחד על אחד זה, תראה, פה נגיד חשבתי לעשות את זה אותה קורה, זאת וזאת. נכון? אני מתכוון לזאת וזאת. אבל זה לא אותה קורה, כי פה זה כבר יש לי עוד שדה. אז אין מה לעשות, זה כבר לא אותה קורה. אז זה ברור, אתה חייב לעשות. אתה עשית כאילו 6 קורות? טוב, לא יודע, אז אולי הגישה שלו, אני לא יודע, אולי קצת מוזרה, קצת נשמע הזוי.
שאלה, אם עשית שש קורות, זה הסוגים שעשית? ככה? או קצת אחרת? עזוב את השמות, כאילו, האם זו, האם נגיד זאת וזאת אותו שם, זאת וזאת, וכן הלאה. לא, לא. אז זה הטעות, אז תבדוק מה עשית. עקרונית, אני אפילו אסמן לך את זה בצורה הכי ברורה שיש. זה אותו דבר כמו זה. הופה. ככה שיהיה לך כעזר אחרי זה. זה נגיד ניתן לו צבע כזה. הנה, את שלוש נגיד. שלוש בכוונה, אני רוצה כאילו להראות שהוא רתום להכיר, אז אני ממשיך את זה קצת. סתם משהו להבנה, זה לא כזה קריטי. זה שלוש, זה אותה קורה. ארבע היא מיוחדת, כל אלה כבר מיוחדות. פה גם יש לך ביטום. כן, נכון. רואי, סימנתי. הרבה עבודה שלא קיקרו. כן, כן, יש פה הרבה עבודה. זה נכון. זה אין מה להגיד. בסוף יש לך גם מקשית, גם צלעות, וגם לעשות גלריה. בשביל זה צריך לתרגל הרבה, ואז אם אתה מתורגל כמו שצריך, אתה מתקתק את זה, אתה כאילו אתה כמעט ולא חושב, אתה רץ על זה פשוט. זה הקטע, אין מה לעשות. חפש לו איזה צבע סביר, צריך להתעקע על זה יותר מדי, אבל סתם, אני יודע מה. סבבה, זה ברוד. סבבה. בכוונה רואה אלה שהן רתומות לקיר, אני ממשיך את זה קצת להדגיש שזה רתום, להראות שברזל עליון יכול להיכנס פה. סבבה, מדהים. אז את אחד עשינו, יש לנו את שתיים, מקבל את 0.6 מכל משני אלה. מה באת להגיד? לא, אני אומר, קורה שתיים. כן, מה הייתה? יש להם שתי אפסר, נכון? נכון. נכון, זה אחד וזה השני. בואו נעשה את הפתרון רגע ליד זה, שיהיה לנו יותר נוח. נעשה כזה דבר. יש לנו פה מקום לפתרון. נעתי כבר את הזה כעזר. עכשיו האמת זה יהיה לנו כבר טיקטוק. הראשונה לוקח את רוב הזמן. אני אקח את זה כבסיס. לא צריך לרשום. לא צריך לרשום כאילו עוד שלמים. נכון, אתה בכללי לא צריך, זה סתם שיהיה לנו מסודר. אתה צודק. אני אומר, אם עשינו בראשון, כל זה בערך אותו דבר, לא כל הכבוד. צודק, כל זה אותו דבר. שנייה, אני רק מסדר את זה קצת. אז זה קוף 2. עכשיו יש לנו איזשהו עומס, באמת זה עומסים שונים, בשדה הזה העומס גדול יותר, שני שדות של קורה פנימית, ופה קטן יותר, כל האזור הזה. סבבה, אז ככה זה מתחיל, זה קוף אחד שלנו. עכשיו פה יהיה לנו, נקרא לו אפסר אחד ושתיים נגיד. רגע, אז יהיה לנו הכנה ככה שפעם אחת נעשה אותה, ואז נתקתק את זה. נעשה את זה כמו איזה בסיס כזה. עכשיו הנה, זה יהיה אפסר 2. יפה. עכשיו אז בואו נראה, ב-1, אם אני מדבר על אפסר 1. קח את הדבר הזה.
נעתיק אותו לפה. באמת קודם כל הוא שווה לנו, אני זורם איתך, אמרת באמת, אתה צודק, כבר עשינו את הנוסחאות, הבנו כבר את העיקרון, את הנוסחאות לא צריך. למרות שזה נוסחה שעוד לא עשינו, זה פעמיים, כאילו, זה קורה, נרשום לך את זה. יש פה הבדל קטן. פה זה בעצם, 1, אפסר, קורה פנימית, מקודם עשינו קיצונית. נוסחה מאוד דומה, העיקרון תכלס הוא אותו עיקרון. אבל אני רוצה לעשות לך את זה הכי טכני שבעולם. אני אעיף את זה שנייה וזהו. מה עשיתי? נעשה כזה דבר נראה לי. תראה. יהיה לי הרבה יותר נוח פשוט לפתור את זה פה. נעתיק לפה את הסכמה שלנו וזהו. בואו נסדר את זה שנייה. ניקח כזה. מה המפתחים שם? בוא נראה. את כל זה נצלם לנו, שיהיה לנו מול העיניים, כעזר. סבבה. טוב, אז אמרנו, בוא נראה, זה אותו מפתח, ואז זה 550. סבבה, עכשיו פה הנוסחה טיפונת שונה, מאוד דומה, אותו עיקרון, אין פה איזה משהו גרנדיוזי, אבל זה יהיה משהו כזה, אז באמת את כל ההסברים והזה לא צריך, נעיף את זה, זה יהיה מאוד דומה, רק זה יהיה משהו כזה, ועוד K2 כפול L2, גם במטר כמובן, אז זאת הנוסחה. זה אומר, K1 שלנו, הנה נעשה את זה עכשיו מול הקורה. K1 שלנו זה המקדם הראשון, הוא 0.6. הנה זה זה. אז 0.6. מפתח תקרה הוא 5.1. מפתח רגע סוגריים. גם השני הוא 0.6. וזה 3 מטר. וההפסר שלנו... 875. אז זה החישוב. אז בואו נראה מה זה יוצא. אני עשיתי חישוב אחר. אז נראה לי שעשית טעות. עזוב, יצא לך ככה? אם יצא לך ככה, הכל טוב. כנראה מראים את זה קצת, אז כנראה עשית טעות. מה עשית? רוצה להראות לי? עשיתי 0.6 כפול 5.1 כפול 875, אוקיי. ועוד 0.6 כפול 3 ועוד 875. רגע, אולי לא עשיתי לא, פה קורה? בטעות עשיתי חצי, אולי בגלל זה. בוא נבדוק רגע, עכשיו יכול להיות יצא לנו. או שיצא, עכשיו, או שיצא לנו אותו דבר, או... ככה יצא לך? כפול. סבבה, יפה, אני שם טעות במספר. מדהים, אז מפה, יפה, יהיה לנו אותו דבר, זה בעצם זה זה, נציב פה את ההפסר שלנו. אז זה ההפסר, אלו היחידות, מזה נביא K1-2. כן, 8.84.
רואה כמו שאמרתי, בערך באזור של 10, קצת לפה, קצת לשם. זה לא 27 עכשיו. אתה אומר, כמה זה היה? 8.27, כמה אמרת? 8 ו... לא, 8.84. סבבה. מעולה, זה קבוע, זה אתה יכול לרשום בפעם הראשונה, תרשום במקשית, אפילו פעם אחת תרשום עבור כל התקרה והקורות, בגלל שכולם בחתך מלבני ומסוג, אתה יודע, תן איזה הסבר כזה פעם אחת ותשכח מזה. זה לא צריך אלף פעם לרשום את הדבר הזה, ואז יהיה לנו את ה-H מחושב, אז נגיד על זה אני מדלג, כי הבנו את העיקרון כבר. אז ה-H מחושב שווה לזה. ה-H זה משהו אחר, לא, 496. נכון, בוא נראה. יפה. אני שנייה דילגתי עם ה-0S Max, נכון? זה חשוב לעשות על ההתחלה. בוא נראה מה יוצא לנו מה-0S Max. עכשיו פה, רק מראה. H שווה 55 סנטים, ואני יודע אצלכם, שנייה מסדר את הפתרון שלנו קצת, אני אוהב שאתם מראים לו את העומס גם, יש לנו זה העומס. אם רבי לנו הפעם גם מקשית וגם צלעות, או שווה לנו רק אחד, וגלריה? גם מקשית וגם צלעות. איך, מה אתה אומר? שסלנו פה. מה שאלת? הוא עשה לנו גם מקשית וגם צלעות, שתי חלופות. כן. וגם לתכנן גלריה. אבל זה 4 שעות מבחן, לא? כמה זמן זה? הוא נותן לנו 3, זה לא הספיק, ואחר כך הוא יריך עוד חצי שעה. אנשים לא מספיקים, הרבה עבודה. עכשיו תראה מה הייתי עושה מבחינת כל זה, זה היה טכני, עכשיו טיפה הבנה. שנייה לפני שאני מתקדם ל-H מחושב, כל זה אני, זה רק הבסיס, עוד לא באמת מילאנו את זה כמו שצריך. בעצם יהיה לנו את הדבר הבא. פה יש לנו L0 שווה 0.8 כפול 620. עוד רגע נראה למה זה שווה. 496. סבבה. ידוע זה 440. יפה. עכשיו דבר כזה, אני אישית עושה כזה דבר, אני גם רואה שהעומס פה גדול יותר, וגם ה-0S Max גדול יותר, אז הייתי רושם את ההסבר הזה. מכיוון שבמפתח, מפתח 1, גם העומס וגם המפתח השקיל גדולים יותר, הוא השדה הקובע. קובע. כיוון שבוא נגיד בשדה אחד. בשדה. אז בעצם, מה שיהיה לנו פה, אז יפה, בכל מקרה אני רוצה להראות את העומס בשני השדות, כמו שאמרת, להראות שמה אנחנו מבינים בסכמות וזה, אז שנייה אני אסיים עם זה, בסוף אני גם אראה את החישוב נגיד, או שאפשר לעשות אותו בצד, של ההפסר השני גם. אבל מה שרלוונטי לנו, באמת לקחנו את העומס הזה, ואת ה-K, ואת ה-L0 הזה ניקח. בואו נראה נגיד ככה, את ההפסר 2, נגיד נראה אותו בצד, החישוב שלו גם קצר יותר, זה לפי הנוסחה של שדה 1, נוסחה של שדה 1, זה אומר יש לנו שם חישוב די קליל, יש לנו 0.4 כפול 3, נכון? זה המפתח פה, זה על השדה הזה. יפה, זה כאילו החישוב של זה. יפה, זה עומס קליל כזה יחסית. חמישים,
אבל בעיקרון לא חישבתי אותו, כאילו... הוא הוריד לך על זה? לא. סבבה. עשיתי ככה. סבבה. והתייחסתי ב... התייחסתי לגדול מביניהם, עשיתי את כאילו... לי גם לא נתת הסבר והיה לו סבבה עם זה? כן. סבבה. עשיתי כאילו 4,252.5 חלקי 0.2. אין בעיה, אני מראה לך באופן כללי, סימן שהבנת, שהבנת שזה השדה הקריטי. אני, שמה אני ארשום לו בכל זאת, שלא יעשה בלגן זה. אני ממליץ לך איפה שאתה יכול להיות כמה שיותר ברור, ולהראות הבנה גם, זה לא יזיק, כל ההסברים האלה וזה, אז ייקח לך עוד איזה 10 שניות לכתוב את זה. סבבה. אז זה 0.01 וזה, ובאמת גם בסיכום אני ארשום לפי 0.01 כמובן, שזה הקובע. אז פה המפתח שלנו הוא 496, זה החישוב, זה חלקי זה, אז זה באמת אפשר להגיע ל-60. עכשיו סתם לצורך הדוגמה בהקשר למה שאמרת מקודם, בתכלס במציאות, מה יקרה? למה יכול להיות הוא לא הוריד לך על ה-60? כי יכול להיות בתכנון יגידו, אם זה 60, למה שאני לא אעשה את המבנה כמה שיותר טיפוסי, אני אעשה את רוב הקורות 60. בתכנון המפורט יותר, זאת פחות סובלת, אז פשוט יהיה בה פחות ברזל. זה כאילו המשמעויות של הדברים האלה. דווקא יש היגיון נגיד לעשות כמה שיותר קורות עם אותו גובה. סתם ככה אני נותן לך איזה משהו להבנה, כן? אתה... תיקח את זה בסוף למה שאתה רוצה, חשוב לי שיהיה לך כמה שיותר הבנה, זה לא יזיק. סבבה. אז זה היה קוף 2. בוא נראה מה עוד יש לנו. נגיד קוף 3, אז קוף 3, הסכמה שלו, סמך, ריתום, אומר ש-K שווה 0.8, מפתח 260, עומס עוד רגע נחשב, סבבה, 260, עוד יש לנו פה, זהו, סבבה. אז ה-L0. אני כבר רואה שהקורה הזאת תהיה מינימלית. ו-F-SER. אז יש לנו 0.6 משני הצדדים, נכון? זה כפול 3 ועוד 2.7. וככה ועוד ככה. כל זה כפול העומס. זה לפי הנוסחה שלנו. אני אעתיק את זה, זה יהיה הקוף 3 שלנו. נגיד, הקורה הזאת לא עשיתי. אז יפה, הוא בטח הוריד לך על זה. שלוש נקודות. בקטנה, זה לא כזה שחט לפחות פה ספציפית. כן. אני מבין כבר, תראה, המצב שלך די טוב, לדעתי אחרי השיעור היום, עם כל התובנות והסדר שעשינו עד עכשיו, לא אמור להיות לך בעיה. הכי חשוב, תבין את הסכמות, שם אתה כבר, זה רוב הקורס בתכלס. להבין סכמות, זרימת תומסים, זה באמת, זה הכי חשוב. ברגע שיש לך את זה, באמת, כמובן, כמו שאמרת, יש הרבה מה לפתור, אז רק תספיק כמה שיותר, וזהו, אתה מסודר. אז זה העומס. תיק את זה.
העומס שלנו, סבבה, מה יש לנו פה, זהו, אנחנו עוד רגע בפתרון, אז K1-2, איפה הוא? כמה יוצא לנו K1-2? קודם כל נחלק ב-0-2. זה? ב-3? כן, אפשר טבלה. מה המספר שיצא? זה, שני אני אגיד לך. אני לא עשיתי את הקורא הזאת, לא רשום לי. 14,962. שנייה, אני חייב לשירותים. אני שנייה חוזר. כמה יצא? יש לי 14,900 או 14,950 או 15 כבר. כך 15. 15 זה 9.90. סבבה. 9.90. אז ניקח, נשאר לנו את החישוב הזה. זה 208.90. זה העובי שיצא לנו. יוצא לנו בעצם H דרוש שווה ככה, שזה בעצם קטן לנו מ-H מינימלי. שהוא שווה ל-40, לכן נקבע 40. נסדר את זה שנייה. אז עשה לי. כן, אז עכשיו ניקח את זה, קוף 3 שלנו, 20 על 40. יפה, וזה העומס. מעולה. ערך הבא. קורה הבאה. קוף זה היה 3, נגיד 4. שירנו ככה לפי הסדר. תכלס דבר כזה, העומס שפה, אני שם אותו כמו שהוא ורושם חושב קודם. זה אותו עומס כמו פה. לא רואה שום סיבה, אותו דבר העומס שפה. זה יחסוך לך הרבה זמן וזה גם ממש אותו חישוב. אתה יכול לרשום, אם זה לא ברור, חושב בקוף 2. אין כאילו מה, לא יודע, אין מה להוריד על דבר כזה, נשמע לי מגוחך. עכשיו, רק בוא נעשה את הסכמה. זה אומר, אני אלך שנייה לקוף 2, כי הקורה הזאת מאוד דומה. כל מה שאני אעשה, זה יהיה משהו כזה. נעתיק את הסמכים ונוסיף את הסמך הנוסף שלנו. הנה, גם זה, זה חלק מה... נעשה קצת סדר. בואו נראה מה זה השדה האחרון שלנו שם.
שדה אחרון, כמה הוא? 410, סבבה, 410. זה בעצם קוף 3, 4. עכשיו, כמו שאמרתי, את העומסים אני עושה להם העתק הדבק, שום סיבה שלא. זה ממש, נרשום גם שהם חושבו, כמו שאמרתי, בקוף 2. שנייה. ועוד רגע, נשבור רק את הראש על השדה האחרון מה הולך שם. מה אתה רוצה להגיד? לא, זה אותו דבר, אני רואה מחישבים שכאילו חישבתי פעמיים. בסדר, עוד פעם, חבל, כאילו, אתה מבין, אפשר לחסוך את זה. אז זה בעצם אני גם ארשום, כן? אני נרשום איזה הסבר קטן, שהעומס הזה, והעומס הזה, בסדר, רגע, איפה ה... הושבו בקוף 2. כל ההבדל הוא שבעצם מה יש לנו פה? פה ה-K המקדם בעצם שווה 0.8. עכשיו בשדה הזה הבא גם היה 0.8, עכשיו הוא 0.6 כי הוא שדה פנימי. אפשר לראות את זה בדף עזר. וזה שדה חדש שלא היה לנו מקודם. בוא נראה מה העומס עליו. אותו צריך לחשב כמובן. בוא נראה מה יש שם. עכשיו בוא נראה, אני לא יודע, סתם אולי גם אותו חישבנו. בוא נבדוק, אולי חישבנו איזה משהו מאוד דומה. אז אפשר לעזר. לא. מה יהיה לנו כן דומה? האמת, לא יהיה לנו משהו דומה. באמת עשית נכון מאוד, הזרימה זה 0.4. האמת, שים לב, חישבנו את זה. כאילו זה אותו דבר, זה 0.4 כפול 3, כמו זה. אז זה גם חושב קודם. זאת אומרת, אני יכול פשוט לשכפל כל זה. לא 0.4, אבל זה 0.5 עשיתי. למה 0.5? בוא נראה עוד פעם. לא, 0.4. אתה בעצמך עשית, ועשית נכון מאוד, אחרת הייתי מאיר על זה. כמו פה, זה גם 0.4, וזה אותו מפתח, זה 3 מטר. למה שהעומס יהיה שונה? אין שום סיבה. פשוט אותו עומס. עשיתי את ה-0.3, עשיתי אותו 0.5 כפול 5.1 כפול 875, זהו. אמור להיות ממש ככה, זה אותו עומס. לא הבנת למה? נסביר עוד פעם, אחי. מקדם זרימה? המקדם זרימה הוא אותו מקדם זרימה. המפתח של התקרה הוא אותו מפתח. אז כאילו, אני לא רואה סיבה לחשב את זה עוד פעם. זה רק יכול להטות אותך אם כבר. שנייה. Okay. עוד פעם נסתכל על זה, לסגור את הפינה. זה חישבנו כבר, זה ממש כמו העומס שעובר לפה, נכון? 3 מטר כפול 0.4 כפול עומס. אותו דבר פה, 3 מטר כפול 0.4. כאילו אין פה הבדל. אותו עומס. בסדר? הם מסוג הדברים שחבל על הזמן שלך, הנה. זה די מאוד דומה למה שהיה לנו. עכשיו עדיין, שים לב, זה יצא לנו בדיוק כמו קוף 2. למה? כי ה-L0 מקס שלנו, נרשום את זה ככה, נרשום את אלה נגיד פה, שזה חושב כבר. מה שאני רוצה להראות, בואו נראה את ה-L0 מקס של כל שדה. כאילו, L0 מקס יהיה לנו פה תכלס. עכשיו פה יהיה לנו 0.6 כפול. ואחרון, 8 כפול זה. יפה. אז
מה אני עושה במקרה כזה? במקום להמשיך בפתרון ארוך ומייגע, מכאן אני נותן הסבר קטן, שההסבר מכיוון שיש לנו בדיוק את אותו העומס והמפתח השקיל, בוא נגיד אותו העומס והמפתח השקיל המקסימלי כמו בקוף 2, החישוב מכאן והלאה יהיה בדיוק כמו בקוף 2. כלומר, אין שום סיבה לעשות אותו שוב, והסיכום הוא אותו סיכום. ניתן שם לקורה קוף 4, כי הסכמה עליה היא קצת שונה. אתה מבין בדיוק? מבין את ההסבר סך הכל? אין היגיון לעשות אותו פעם. כן, אין את ה... כן, אני מבין. אין היגיון לעשות את זה עוד פעם. זה קצת אפילו מראה על חוסר הבנה. עכשיו, אם אתה בלחץ מבחן ואתה לא שם לב, אין מה לעשות, תעשה עוד פעם. אני לא... אין מה לעשות, אבל תנסה לשים לב לדברים האלה, זה יחסוך לך הרבה זמן, כי כמו שאמרת, באמת יש הרבה להספיק, ואם אתה לא תשים לב לדברים האלה, אז אתה לא תספיק, אתה לא תעמוד בלחץ זמן. אז זה בדיוק הדברים שיסגרו לך את הפינה הזאת. אז בעצם ניקח את הסיכום של קוף 2, אותו דבר, רק זה קוף 4, כי כמו שאמרנו, הסכמה היא שונה. אז זה 4. זה אותו דבר בול. נכון? 1 ל-1. יפה, זה קוף 4. 5 מה יש לנו? בוא נראה. ו-5 עוד לא היה לנו משהו כזה. מעניין יחסית. בוא נעשה ככה. זהו, אז אני פה נפלתי, אני עשיתי את זה 3 סמכים, ובמקום ריתום בצד עשיתי את זה... כן. לא, עוד איזה 3 נקודות, אבל פה 3, פה 3, פה 3. בדיוק, בסוף אתה נגמר לך נקודות, כבר אין לך מאיפה לצאת מזה. זה לא עברתי, קיבלתי 40. והגלריה גם עושה לי 0 מתוך 40. אז העומס, עוד רגע נראה עומסים. בוא אני אקח פשוט תמונה של זה שיהיה לנו מול העיניים. אתה רואה אבל כמה זה דומה לגלריות? כל ההבדל בגלריות שאין לך את ההמשכיות, אז זה תמיד חצי. אותו דבר, ככה אתה מעביר עומסים. זה מאוד דומה. יש שם עקרונות שברגע שאתה מבין את ההיגיון, זה עושה לך הרבה סדר בראש. בוא נראה רגע, אז העומס לכל האורך, לא יודע למה עשית פה חצי, זה טעות. רגע, סליחה, עשית בסדר גמור, אתה צודק לגמרי. אז בוא נסדר את זה רגע. אני אעשה עתק הדבק למשהו שכבר עשינו לעזר בזה. הנה, נגיד לזה. אז זה יהיה לצורך הדוגמה, נקרא לו אפסר 1. ואפסר אחד נגיד יהיה לנו פה. עכשיו בוא נבין איזה מביניהם גדול יותר, כדי להראות את זה כמו שצריך. הימני, נכון? כי זה 0.606, זה קצת קטן יותר. אבל בשמאלי יש לך יותר דברים. מה זאת אומרת? פעם, פה יש לך המפתחים של התקרות בשני השדות, נכון? פעם אחת יש לי את השדה הזה. ופעם שנייה את השדות האלה, אותם שדות. אז מה יקבע לי בסופו של דבר מה גדול יותר? לפי המקדמים, פה חצי ו-0.6, פה שניהם 0.6, אז פה העומס יהיה גדול יותר. יכול להיות אמרתי ההפך? אם אמרתי ההפך אז התבלבלתי. אני עשיתי ההפך. אז יפה. אני עשיתי את העומס הגדול יותר כאילו קרוב לריתום. כן, אז זה ככה אמור לראות.
סבבה. נעתיק רגע ממה שעשינו מקודם, שיהיה לנו קצת עזרים. בוא נרשום רגע. המקדמים של שניהם זה 0.8, לדעתי יש לך את הסכמה הזאת, בוא נראה את זה שנייה. סליחה, אחד מהם זה 0.6, אני אתקן את עצמי, אני אראה לך, בוא נראה אם יש לך את זה. גם אם לא רואה, נגיד זה אין לך את זה, אז אתה נעזר באלה בבסיסיים. כלומר, פה יש לי ריתום, ופה יש לי המשכיות, אז זה ריתום, ריתום, אז זה 0.6. 0.6 ו-0.8. בדיוק. אז בואו נראה מה ה-0 של כל אחד. אחרי זה נעשה את ה-F-SER. אז יהיה שווה ל-0.6 כפול זה. סבבה, ונעשה רגע, לא יודע אם זה המקס, אחרי זה נגדיר מה זה מקס, מה זה מין, אני אעשה לי כזה דבר נגיד, נקרא לזה 1, 2, זה 0, 1. עכשיו 0.2, נראה מה יצא לנו, אז קודם כל זה 0.8 כפול 410. יפה. בסדר גמור. עכשיו נחשב עומסים. 0.1, אז יש לנו קודם כל 0.6 וחצי. עכשיו המפתחים, בואו נראה, חצי כפול 2.7 ו-0.6 כפול 3. העומס כמובן אותו עומס. זה העומס שיוצא לנו במפתח הזה. נסדר את זה. ו-0.2 עכשיו, בוא נראה. ועכשיו שניהם 0.6. מה זה הערך? יצא לי אותו דבר, אתה יודע? לא, אבל ב-10-2 לא יצא לי אותו דבר. ב-10-2 עשיתי 0.6 כפול 3 כפול 8.75. אז הנה, אתה לומד מזה איפה הטעויות והכל. אני צריך לעשות גם את ההמשכיות, כאילו, כי אני רואה שזה פה עוד. מה הכוונה? ב-10-2, עשית 0.6. אני גם עשיתי 0.6 כפול 3, אתה גם הוספת 0.6 כפול 2.7. נכון. יהיה לך 0.6 כפול 2.7, ועוד 0.6 כפול 3. הבנתי. בבא, זה העומס, אני רק אעתיק אותו לפה. אבל אתה רואה, אני גם השתמשתי ב-2756.25. עשיתי את הכל נכון, עוד רגע זה הביא לי מינוס 3 נקודות. כנראה הוריד לך על המיקום הלא נכון. כן. סבבה. שווה ל-0 מקס. אז שים לב, זה מקרה שאתה חייב לבדוק את שני השדות. כי באחד יהיה לנו מפתח גדול יותר, שקיל, ועומס קטן. ולהפך. אני הלכתי לפי ה-F-SER. זה לא נכון.
זה לא נכון לעשות את זה. אז זה אומר שהוא ממש הוריד לך קצת, כאילו, כי זה נשמע שעשית יחסית הרבה טעויות בקורה הספציפית הזאת, אבל זה הגיוני, תאר לך שיש לך תקרה, והם קורות וזה, לכל קורה אין הרבה משקל, כאילו אם פספסת קורה אחת... איך יצא לך ככה, רב? מה זה? איך יצא לך ככה? לא הבנתי, מה השאלה? בסדר. איך יצא 410 כפול 0.8? לא, אני עשיתי כפול, אני הבנתי מה קרה פה. עשיתי כפול 0.8 ולא 0.6. הבנתי, אז בואו נבדוק שדה שדה. נעשה את כל הדרך עבור כל שדה. שדה, אחד. אני פחות עשיתי את הגדול ביניהם מפי ההפסר וזה תפס. המזל, אבל... תראה, הערכים של שניהם, פשוט מהניסיון שלי אני רואה את זה. זה מאוד קרוב וגם העומסים מאוד קרובים. במציאות זה לא כזה שאני יותר מדי. די יצא אותו דבר. בוא נגיד, אני לצורך הדוגמה אפילו הייתי עושה משהו מחמיר. הייתי אומר כאילו זה האל אפס וזה העומס וזהו, ונפטר מזה מה שנקרא. במציאות כאילו. רוצה לתכנן לחסוך זמן. אבל במבחן, אתה יודע, רוצים לראות את ההבנה שלך וזה. אתה צריך עקרונית לחשב את שניהם במקרה כזה. אז בוא ניקח עומסים חישבנו. אז תראה, כולה שני שלבים לכל שדה, לא סיפור. לא עכשיו... עכשיו זה משהו מטורף. אז קודם כל זה עבור שדה אחד. מביאים את ה-K1-2 שלו. בואו נראה מה הוא יוצא. אז זה העומס על הטבלה. מה יצא לנו כ-1-2 של זה? המספר? 56-11? לפי המספר הזה, 13,000, זה דבר הזה. יצא לי, זה 13,781.25, K12 זה 10-24. סבבה, נשמע הגיוני מאוד. סבבה, אז מפה זהו, זה מה שנשאר לנו להציב. אז עבור שדה אחד, הנה אל אפס. משמעות 30, חלקי זה. עכשיו אני אראה את כל ה... היה לי דוגמה כזאת, הנה. אז זה בעצם H דרוש זה זה קטן מהמינימלי. עכשיו זה בדיקה אחת, בוא נבדוק גם את השדה השני. אתה רואה בשניהם גם עקרונית כנראה זה מה שייצא, בסדר, כנראה זה יהיה 20/40, אבל לא יודע. אני אומר לך גם, אני לא יודע אם אתה תדע להבדיל איזה שדה, לא יודע. זה מקרה שכן הייתי בודק את שניהם. נעשה העתק הדבק ורק נעשה התאמות. פה יש לנו שדה 2. בואו נראה F-SER שלנו זה זה. מה יוצא כ-1-2 שלו? אני אבדוק זריז אצלי גם, שיהיה לי... איזה מספר? מה אתה אומר? גם 3, איזה מספר? לפי איזה מספר אני אבדוק? 2,992.5. תעשה לפי 3,000. יוצא 17.05. לא, לא הגיוני. יש לי גם 2,995. רגע, רגע, סליחה, טעות שלי, לא חילקתי ב-0.2. זה המספר. 14,000. אז זה 15,000 אז. לי יצא, עשיתי חישוב ידני, שהוא מקורב כזה, יצא לי 9.90, אמור לצאת משהו באזור. יש עד 90, יצא לי גם. יפה. בסדר גמור. אז... את
9.90, פה זה ככה. כמו שאמרתי לך, אתה רואה חישובים מאוד קרובים. אבל מאיפה אתה יודע מי מביניהם יקבע? מאוד קשה לדעת. אתה מבין? כי עוד פעם, אני עכשיו אומר לך באופן כללי. סבבה שיש מקרים מסוימים שהכל נראה לנו כביכול ברור. בקצרה, בוא נגיד, הנה, במקרה זה קבע. הלאה, בחיים לא הייתי יודע מי מביניהם קובע, אומר לך את האמת. עכשיו, באופן כללי, אם אתה יודע מי מביניהם המסוכן יותר, תן את ההסבר ותרוץ עליו. אם אתה לא יודע, תבדוק את הכל. אז פה יצא לנו אותו דבר. יפה, אז בוא נעשה סיכום. זה היה קוף 5 שלנו. זה על 40. ונמלא את ה-F0 לפי השדה הקובע. אז זה ה-F0 הקובע. כי פה יצא גובה גדול יותר. נשארה לנו קורה אחרונה. בואו נראה אם עשינו דברים דומים. לצורך הדוגמה, העומס הזה זה אותו עומס פה. כי זה אותם מפתחים ואותם מקדמי זרימה. וזה האמת לא חישבנו. מאוד דומה, אבל לא חישבנו. זה קורה 6 שעשית? כן. עכשיו, הסכמה שלה בנראות אותו דבר כמו 5. אפשר לעשות העתק הדבק. העומסים קצת שונים. אני עשיתי משהו אחר בקורה הזאת, וכאילו גם מוריד לי מינוס 3 נקודות. אז כן, אתה מבין איזה בסה שזה מינוס 3, מינוס 3, זה בסוף אתה נשאר בלי כלום. טוב, זה קוף 6. בוא נראה את העומסים, אמרנו. ה-F01 של הקורה הזאת, נראה לי יש לי, מה זה, פה צילמתי את זה? אבל נצלם מה שרלוונטי ל-6. אז אמרנו, פה אתה רואה זה אותו חישוב, אתה יכול להראות גם, כמו שהראינו מקודם את ההסבר, F01 חושב בקוף 5, ופה טיפה שונה, סבבה. לפי 2.7, מקודם זה היה לפי 3. בעצם אני ארשום רגע. עכשיו בקוף 5. ונשאר לנו צר 2, צריך לחשב אותו. חישוב שלו די פשוט, יש לנו 0.4 כפול 2.7 כפול זה. זה היחידות. עשיתי גם ככה. אבל קראתי לזה F0 2, למשל. נכון, הנה, רואה כמו שקראתי לו פה. אוקיי. ב-F0 1 עשיתי אותו ארוך יותר. F0 1 חושב כבר. עוד פעם, בקוף 5, היה לנו את אותו חישוב. נכון. אתה תראה, אם תסתכל אצלך בפתרון, זה אותו ערך. סבבה. עכשיו בוא נחשוב פה מה קובע לנו, בוא נראה. אותו דבר, תכלס, נכון, ה-L0 גם חושב לנו. כן, אני הלכתי על הגדול, אני לא יודע. פה במקרה הזה, רגע, בוא נרשום את זה, בוא נסדר שנייה, F02 פה הרבה יותר קטן. אני עשיתי פה נכון, אז F02 יותר קטן, ועשיתי F01 יותר גדול. אז אתה יכול גם לשים לב שזה המפתח של 550 על F0 גדול יותר. כמו שאמרנו, לא צריך לבדוק. כן, במקרה הזה גם, בוא נראה, גם המפתח וגם העומס גדולים יותר בזה, בדיוק.
פה אני ארשום שווה ל-L 0 max עומס ומפתח שקיל גדולים בשדה אחד. לכן נמשיך עם שדה אחד. אז אמרנו F10, נמצא את ה-K1-2, גם עשינו את זה כבר, עוד פעם, אתה מבין? אז זה אותו דבר. אז K1-2 שלנו, תכלס יצא לנו אז אותו דבר, נכון? 1 ל-1, אז אני אוסיף את זה אותו דבר. מכאן והלאה, מכאן והלאה, זה אותו החישוב כמו בקוף 5, אני ארשום בסוגריים שדה אחד כמובן. כלומר, אז יהיה לנו אותו דבר. זהו מבחינת מקשית, נכון? עכשיו אם אתה סגור על זה ואתה באמת, תראה כמה דפים היה לנו? 5 דפים. 5 דפים במבחן, אתה מסיים באיזה, אלא אם אתה באמת מתורגל, אמור לקחת לך חצי שעה. עכשיו בוא נגיד הגזמתי והתבלבלת ועניינים וזה, סבבה, אז ייקח לך שעה, שעה וחצי, יש לך את הזמן, זה מה אני בא להגיד. אתה צריך להגיע למצב, פחות או יותר, שאתה מספיק את זה, בוא נגיד, במקסימום 45 דקות. כאילו, ואני מגזים למעלה, מאוד. הייתי שואף לפחות. עכשיו אתה עושה תקרת צלעות, או... נכון. רוצה שם סטרקט התחלה. עכשיו זה צלעות, אבל איפה שמנו את זה? מה, מחקתי את זה? אני אעתיק ממה ששלחת לי. עכשיו זה צלעות. עכשיו בצלעות, מה אתה יכול לעזר? כאילו אני אעשה העתק הדבק. עכשיו, אני רק ארשום, נעשה כזה דבר כמו שעשינו פה. צלעות, קורות סמויות, לכיוון הקצר. בדיוק. ללא קורות יורדות. רוב הבתים עושים היום. איך? מה אתה אומר? מה רוב הבתים הפרטיים עושים היום? בדרך כלל הכל מקשית, צלעות זה מאוד נפוץ בגגות, וגם לא תמיד. אבל צלעות זה בגגות או בתקרות מאוד גבוהות. נגיד בתקרת פיתוח, בפרויקטים יחסית יותר מורכבים, נגיד עכשיו תקרת פיתוח זה כאילו יש לך כל מיני קפיצות גדולות במפלסים, אז אתה מגשר על הפערים האלה עם צלעות, כי זו תקרה שהיא לא שוקלת הרבה, יחסית לגבהים שלה. אבל כאילו, בוא נגיד כמה שזה יותר סטנדרטי, בדרך כלל זה מקשית. מפתחים גדולים נגיד, וזה יעדיפו צלעות. אם יש לך צורך במפתחים גדולים, וכל מיני כאלה. סבבה, סך הכל עשית פה מעולה. בוא נראה עכשיו את הסכמות. עכשיו פה באמת על אותו עיקרון, קודם כל נעשה תקרה, ואז זה. עכשיו אתה תשים לב שהתקרה שלנו בעצם זה כמו הסכמה של הקורה פה, כאילו אני יכול לעזר בקוף אחד שהיה לנו, נכון? כי זה היה מפה, סמך סמך, זה אותו דבר עכשיו התקרה הזאת. אז אני אקח את קוף אחד ונעשה התאמות. כמובן זה תקרה, זה קצת יהיה שונה. אני עשיתי פה בתקרת צלעות כל מיני דברים, בהתחלה עשה לי שתי וים, ואחר כך עשה לי איקס על ה-H מחושב תקרה, אני לא יודע למה. אז בוא נראה למה, ננסה להספיק כמה שיותר, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. ננסה ככה. נו,
עשיתי 1000 מקס, אתה לא נראה לי שצריך את הסכמות, זה סתם ייקח לנו זמן. סבבה, אז מה אתה רוצה בעיקר להתמקד פה? הסכמה שבחרנו, הסכמה שבחרנו זה ה-620. נכון, זה, בדיוק. נכון. הרשמתי נבחר בתקרת צלעות, קורות צמאות, התקרת היא מתח לכיוון X, קורות לכיוון Y, לפי 1,620. נכון, עכשיו ה-F... עשיתי H מצ'ואר תקרה, עשיתי 620 חלקי 18. עכשיו ה-F סר הוא קצת אחר, נכון? חישבת אותו כמו שצריך? רוצה נדלג על זה, תגיד לי מה יצא ונתקדם. מה זה? ה-F סר של התקרה. מה זה? אני לא יודע אותו עדיין. אה, נו, אז סבבה, אז אולי לא עשית את זה. אז יהיה לנו כזה דבר. אז איך אתה, איך הולך ה-T שקיל הזה? שאלה לא, בהתחלה עושים 1,620 חלקי 18. לא, ברור, נכון. זה מה שאני עושה. אז עושים 0 מקס, צודק לגמרי, נרשום ככה, שלב ראשון בצלעות, זה ה-H הנחה. כן. 620 חלקי 18 יוצא 34.44, הגלתי ל-35. סבבה, יפה, עכשיו מפה... אחר כך רשמתי למטה H משוער תקרה, 35 פלוס 5 שווה 40, כי ככה הוא תמיד עושה לנו... זה הטעות שלך, לא יודע מה ככה הוא מלמד אותך, זה אמור להיות... הוא אמר לנו פלוס 5 טופינג. נכון, אז התכוונת H משוער. אני אישית אוהב לרשום את זה רק בסוף. ככה אם כבר. זה מה שזה. אבל לא, הוא עושה לנו ככה. הוא מעלה תמיד ב-5 למעלה? כן. טוב, תשמע, יש לך מרצה שיהיה בריא. טוב, בסדר. מה אני אגיד לך? בסדר, בוודאות לא יודע שלא הורידו לך על זה, אני אומר לך זה לא עושים ככה. לא, הוא עושה לי וי פה, הוא עושה לי על זה וי. סבבה, אז בוא נזרום על זה. כי זה מאוד מחמיר, 35 רוב הסיכויים יספיק לך. בסדר, מה אני אגיד לך, סבבה. וזהו, ואז עושים את האפסר קורה, סיגמה ג'י פלוס קיו. אבל כן, מה המשקל עצמי צריך קודם כל? אז עושים T או בשקיל בטון. ואז את הנוסחה, תגיד לך אותה? כן, אז T בטון. איך זה הולך? זה H1 כפול BW חלקי BF ועוד TF. אז כאילו זה בעצם 0.35 כפול 0.12 אתם עושים? 0.12. אז בואו נעשה את זה הריב את החתך. ולמעלה עושה לנו 62. למעלה 62. קוני את זה ככה, המידות שלה. נכון, זה החתך שלנו. כן. אז
אז זה בסדר, זה חלקי 0.62 ועוד 0.05. כמה זה יוצא לנו? יצא לי 0.11. כן, יצא לי. צריך לשים מדייקים את זה. 1.18. היחידות של זה, זה מטר, זה מטר, נכון. עכשיו עושים כאילו את ה-T שקול בטון, שזה 0.40 פחות ה-0.11 הזה. לא, אז אתה מתכוון H פחות, לא? כן, זה H כללי פחות T בטון. בדיוק. סבבה. יוצא לנו 40 פחות זה. 0.29. אתה עושה עם ה-8, אני לא התייחסתי אליו, אני לא עושה את זה. זה לא כזה קריטי, זה לא, לא ישנה עולמות עכשיו. אז זה באמת 0 נקודה, נגיד איך שלי יצא. ככה. אוקיי. סבבה, ואז אתה עושה זה כפול בטון, וזה כפול משקל בלוק. בלוק אתם עושים 0.6? כן, משקל עצמי בטון, 0.11, 0 כאילו 118, כמו שאתה רשמת, כפול 2500. ככה, נכון? זה בלוק שזה, כן, בדיוק. יפה, יצא לנו ככה. נוסיף את העומס קבוע נוסף שהוא 300, ויש לך גם עוד 150, זה רשום בשאלה, 300 ו-150 דבר אחר. אז פה יהיה לנו F-SER. אז יהיה לנו ועוד. הדלטה ג'י 150, לא ההפך, נכון? 300 ועוד 150. ככה. גם נוריד 5 נקודות, לא יודע איך. סבבה. מפה מביאים K1-2. מה יצא לך? אני יצא לי 900. בוא נראה. K1-2. יצא לי בערך 25-14. כמה יצא לך K1-2? אני עשיתי פה 25... 66. סבבה, כן, בטבלה עוד זה יותר מדויק. עכשיו K1-1. K1-1, 62. חלק ל-12. יוצא לנו 5.166. עשיתי אז 5.12. בגלל זה הטעות שלי. הלו, רציתי לך, 5.2. זה לא יודע אם הוא יוריד לך. ויהיה לנו... סליחה, 5.2. זה טעות קטנה, מורידים על זה איזה נקודה 2. זה 40 חלקי 5.8. פה כמה יצא לך, נגיד פותח K1-1. איי, נו, איזה בסה. בסדר, ככה. פותח לי את זה עוד פעם. איזה מספר. מצאת? מה K1-1? רגע, זה 8. כן, זה 8, והוא 5, 1, 6, 7. זה אומר... אה,
את זה הייתי לוקח, את ה-0703. לא שאני לקפתי גם. מעולה. מה הוריד לי פה? הוריד לך ל-K1-1? 5 נקודות, אבל... מה? רגע, מה, עשית הכל פה אותו דבר? כן. ממש לא טעות, ואני לא יודע. לא יודע, אחי. גם אם הוא היה מוריד, על מה? כמה? למה? לא יודע. 5 נקודות על... לא יודע. משהו פה מאוד מוזר. זה K1-1, אמרנו K1-2, זה 1-3, זה לכל התרגילים כבר 1. אז נשאר לנו רק את החישוב של הגובה. רציתי להעתיק, הנה את זה. אז H מחושב. הנה פה. יש לנו 620. אז יש לנו... אז זה נראה ככה. עוד שלושה. בוא נראה. יצא ככה. שווה זה. רואה, אפשר כבר להגיע ל-30 פלוס 5. כמו שאמרתי בהתחלה. מה שיצא לי גם. ואז אתה עושה יותר קטן מ-40. אז אמרתי לך, קצת מוזר של למה אתם מעגלים למעלה, אני לא יודע, אולי כדי להחמיר עם המשקל עצמי, אני לא יודע מה להגיד לך. אז בעצם... מה אתם שמים? יצא לנו... קטן מ-40? קטן. אפשר, זה לא משנה, בסופו של דבר אבל זה יהיה לנו H. הוא עושה לי פה X. הוא עשה לי איקס, מינוס 5 נקודות. אני רואה כאילו הראת 35, אני יודע מה. אני אומר לך, אני הייתי מוריד לך על זה. על זה הייתי מוריד לך. על זה. אבל הוא אמר לנו לעשות ככה, הוא בכל התרגילים עשה לנו ככה. לא יודע, כנראה, על זה הוא עשה, לא יודע, מה קבעת בסוף? סופי זה אמור להיות ככה, זה התשובה הסופית. מה קבעת בסוף? 35 פלוס 5? בסופי של מה? של זה זה, מה היית שעשית? הראת סיכום? עזוב את זה, נגיד הראתי קטן מ-40, סבבה. עשיתי, בסיכום עשיתי 30 פלוס 5, שווה 40. איך 30 פלוס 5 שווה 40? נו, איך הוא לא ישחט אותך על זה? למה? ככה, אחי, זה הסיכום, זה מה שאמור לצאת בסוף בתרגיל הזה, בצלעות. רשמתי 30 פלוס 5, מה? שווה 40, לא נכון? זה לא שווה 40, אחי. כמה זה 30 פלוס 5? 35. לא, אני רשמתי 35 פלוס 5. על זה הוא הוריד לך. על זה הוא הוריד לך. בגלל זה, עזוב, הראת 40, 35, בסוף, בסוף. הנה, מראה סיכום. תכלס, כן, הכי נכון. זה באמת בקטנות. זה כאילו ככה, 40 זה היה ההנחה. אבל זה התשובה בסוף. מה זה בבקטנות? עכשיו הדבר הזה... למה? אבל למה לעשינו 35 פלוס 5? עוד פעם, אני לא מבין למה. אני עושה ככה. כי זה מה יצא לי פה. לא? אני לא מבין למה לעלות. מה זה אומר בעצם? זה אומר סך הכל... עוד פעם, אני מדבר איתך מה הדבר הזה אומר. ה-35 הזה שהיה לנו בהתחלה, בהתחלה. אומר שסך הכל זה 35. טופינג שלי הוא 5, אז זה 30 פלוס 5 טופינג. נכון, אז אני בלבלתי, נוספתי, נוספתי, עם הטופינג הוספתי אותך. לא יודע, תבדוק את העניין הזה, לא נראה לי שהוא עושה לכם באמת 35 פלוס 5, סתם זרמתי איתך אם הוא באמת עושה ככה תמיד, נשמע לי קצת מוזר, אבל עוד פעם, גם אם כן, כנראה הוא אומר הוא רוצה להחמיר בחישוב של המשקל העצמי. עדיין יצא לנו... קטן מ-35, אז עוד פעם, זה כמו שעשינו במקשית. סתם דוגמה, לא יודע, נגיד יוצא לך, לא משנה במה אתה בודק. אתה אומר, יש לך H הנחה,
נגיד במקשית יוצא לך 18. סיימת את החישוב, יצא לך 16.7. אז אתה קובע 17, אתה לא קובע 18, נכון? מעגל למטה. אותו דבר פה. אז ה-30 פלוס 5 הזה זה ה-35, כאילו קטן מזה, נכון? בסדר, אז על זה הוא הוריד לך. עכשיו, עקרונית בצלעות די נגמר לנו הזמן, אבל עשינו את זה גם בעבר. תסתכל על מה שעשינו בעבר. בצלעות, אתה צריך לבדוק גם את הקורה הסמויה. עקרונית, אתה צריך את כל הקורות, ולראות שהגובה הזה מתאים להם. במידה ולא, אתה מגביע את כל הקורות, כאילו את הכל, גם את התקרה. כי זה צריך להיות כגובה התקרה, הכל באותו גובה. בסדר? אוקיי, טוב אחי, שיהיה לך... תשלח לי את השיעור, את כל הדבר הזה, שאני אדפיס את זה. ברור, ברור. לך לך עכשיו. יאללה אחי, בהצלחה.